שנה לפני זה, בת כמה היית? 4. ושנה לפני זה? 3. ושנה לפני זה? 2. ושנה לפני זה? שנה. בת שנה. ושנה לפני זה ושעתיים. את יודעת איפה את היית? בבטן של אמא. נכון מאוד, היית בבטן של אמא? הבטן של אמא הייתה נראית כמו הר. בוא נזכיר לאמא איך הייתה נראית? כן? ובכל זאת. תבחרי לך שני מילדים, מילדות, מילדים, מה שאת תבחרת. נראה לי שזה כבר שכנן בראש. בואי בובה. הפוך, צריכה לצאת אצל אמא. בסוף, הפוך. הפוך. כשתצאי מהשהייה, לאן תגיעי? אחורה. הידיים שלי אחורה. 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 זו הבטן של שרונה. זה שרונה והמשפחה פשוט לא יודעים מי מסתתר בתוך ההר הזה. אנחנו כולנו נעזור למשפחת קדוש. נראה כזה מן הר נפלא ונהדר, מכאן גר בתוך ההר, לא רואים פה שום דבר. אוי, אולי אם ננתק הגן מתוך ההר יצא ארנב. יש פה ארנב! ההר קצת קפצתי זהו, אך שום ארנב כאן לא יצא. אולי אם נתופף מתוך ההר יצא לו קוף. יש פה קוף! ההר קצת קפצתי זהו, אך מתוכו קוף לא יצא. לא יצא? כולם. נראה כזה מן הר נפלא ונהדר, מכאן גר בתוך ההר, לא רואים פה שום דבר. בוא נלחש לסוד. אולי אם ארוסטו נלחש מתוך ההר מה יצא? יש פה נחש! ההר קצת זז וקפיצה, אך שום נחש יצא? כאן לא יצא. כולם להכין ידיים? ונלוש אותה. ונלוש, נלוש. מתוך ההר יצא יתוש. ההר קצת זז וקפיצה, אך שום יתוש יצא? כאן לא יצא. לא יצא. אולי מתחת נגשש. לגשש? נדע בהר היש. תבדקו מלמטה. איזה מיילות המישור. שיעשה ספר, נשיקה לאמא, לאט, יצאת לעולם. ואז אנחנו חוגגים לנועלה יום הולדת כמה פעמים בשנה?